מבצע של פפסי מקס, ביג ספנדר, אתה מבזבז מיליון שקל ב-24 שעות. על מה הייתם מבזבזים? את הכסף. I'd buy a monster club and fill it full of all my friends for alcohol. גילת כהנה להופעה פרטית, למה להופעה פרטית? להופעה ברוטשילד, שייתן את דבריו ואני אשלם לו. קוליאן גלאסיס, הבן שלו שהוא מדהים. מביאים את רובי וויליאמס או את בונו. ניסה בכדור פורח. על המטוס משאזים. אני אדבר, אתה לא יודע שמחוס. ב-24 שעות עם חברים, זה אומר שלא הבנת את השאלה בכלל, אז אני אענה. 24 שעות, אני לוקח 10 חברים שלי ומבלים פה בתל אביב ומבזבזים את כל המיליון שקל וזה אפשרי. גם שף צריך, צריך ארוחה רומנטית עם נרות. לשבת בחוף מציצים ולשתות רק פפסי 24 שעות כל הזמן. מסיבה לכל החברים הכי טובים שלי, מביא את יסטו, מביא את הדיג'יים הכי טובים בעולם. פינוקים מסביב. ושתייה מטורפת ומביא להם בחורות ומפנק אותם בקיצור ביום שהם לא ישכחו כל החיים שלהם. זה החוויה שלהם, זה המיליון שקלים האלה.